שלום חברים, בזמני הקורונה מאוד מאוד קשה להיפגש עם אנשים שאנחנו אוהבים, עם סבא וסבתא ואנשים שבבידוד, אוקיי? אז אני, אליזט, הזמרת הברזילאית, יש לי רעיון לבקר אותם במקומהם בצורה וירטואלית ובטוחה. אני אהיה שם בטלפון או במחשב של סבא וסבתא עם ברכה אישית ומוזיקה ברזילאית משלי, אוקיי? ואתם פשוט תתקשרו למספר הזה, תשלחו לי תמונות שלהם ושל הנכדים, ואני אכין לכם וידאו פשוט משגע שישמח אותם בזמנים הכל כך קשים האלו של הקורונה. אז אם מעניין אתכם את השירות הזה שלי, בבקשה תתקשרו ושיהיה טוב לעם ישראל. ביי! והמסיבה תתחיל פתאום בתוך הלב, את הכיף, והמסיבה תתחיל פתאום בתוך הלב, והקרנבל כבר יטשטש את הכיף.